השיר של ראש האופוזיציה. את כל הסמכויות הנוגעות להר הבית. הר הבית, בתקופת הרמדאן, הוא המקום הנפיץ ביותר בעולם. לא יכול להיות שינהל אותו ליצן טיק טוק שאיבד את אמון המשטרה והכוחות בשטח. במקביל, נתניהו צריך לבטל את המצב הבלתי סביר שבו יש שני שרים במשרד הביטחון. לא יכול להיות שהפלג המשיחי של המתנחלים הקיצוניים ביותר קנה לו אחיזה במשרד הביטחון בתקופה כל כך מתוחה. נתניהו צריך לתת למפכ"ל קובי שבתאי גיבוי פומבי מלא, לפקח באופן אישי על הנעשה בהר הבית, לפעול לפי המלצת גורמי הביטחון לגבי עליית יהודים להר הבית בימים הקרובים, ולהקים מחדש את מערך ההסברה האחוד שאנחנו הקמנו והם משום מה ביטלו. מה שאויבינו רואים מולם בכל הזירות היא ממשלה לא כשירה. קבינט שאיש לא סומך עליו, שר ביטחון על תנאי שפוטר בגלל שאמר את האמת, שר ביטחון לאומי שמדליף לתקשורת הקלטות של המפכ"ל, שר אוצר שמודיע שהוא רוצה למחוק כפרים. האיום המרכזי על ישראל היה ונשאר איראן, אבל כך אי אפשר לטפל באיום האיראני. אנחנו מאבדים את התמיכה האמריקאית והמעטפת הבינלאומית, אנחנו מאבדים את ההרתעה. ישראל הפכה למדינה לא מנוהלת. לפני 100 ימים העברנו לידי מדינה בטוחה ומשגשגת. אז הספגה מאיתנו מהלומה קשה במבצע עלות השחר, החזרנו את הסיכולים הממוקדים והרגענו את גזרת היוש. ירושלים הייתה שקטה גם בתאריכים הכי נפיצים. גם היום.